היינו בשער שכם, התקשר אלינו חבר שלנו, היה עובד במסעדה ברחוב יפו. אמר לנו יש בעיות ברחוב, לא צריך לבוא לבד, שלא יקרה לי משהו. אמרנו בסדר, הלכנו משם, לא היה כלום, רגיל. כשאנחנו חוזרים, היה כל הבלגן שם, בכיכר. ליד הבנק לאומי, יש שם בנק לאומי וגם בנק הפועלים. היה הרבה אנשים ויהודים, אומרים משהו על הערבים, ערבים, לא הייתי מבין מה הם אומרים. מתחילים, ראו אותנו ערבים, מתחילים להרביץ. עכשיו מהנקודה הזאת אני לא זוכר כלום מה קרה. כלום, כל היום נמחק. בסדר? אני אגיד לך משהו, הם אומרים לי, משהו קרה. ראו אותי על הרצפה ואנשים ומשטרה ואמבולנסים. אמרו זה החבר שלנו. האמבולנס לקח אותי לבית חולים והם הלכו למרכז המשטרה. לקחו שאלות וזה. אמרנו בסדר, יש מצלמות, אנחנו נראה מצלמות ונדע הכל. אחר כך באים לבית חולים. הייתי 3 ימים בחדר נמרץ. היה לי עצר הלב. ישבתי שבועיים בהדסה. הייתי לא זוכר כלום. המשפחה שלי לא זוכר אותה. החברים לא זוכר אף אחד. אחרי זה לאט זוכר, זה אבא, זה אמא, זה חבר, זה בן דוד. ועכשיו ברוך השם שאני חי. רציתי להיות מהנדס בניינים, אבל מה לעשות? אני לא יכול, איך אני אגיד לך? אם אני צריך לקרוא או לא יכול. זה הרבה על הראש שלי. הייתי יכול, עכשיו לא. אם אני עובד קשה, זה כואב. לא יכול לעבוד קשה. עובד יומיים וחוזר ויומיים וחוזר. עכשיו בבית משפט אמרו כל המצלמות לא עובדים. מצלמות של הבנק הפועלים, של הבנק לאומי, לא עובדים. איך אני לא יודע. איך זה לא עובד. כולם, אולי יש 10 מצלמות שם. איך לא עובדים? זה בטח עובד, כל המצלמות עובדים, אבל לא רוצים להגיד. לא יודע למה. ראיתי מישהו היה בבית משפט, אבל היה ילד בן 17. החברים שלי אמרו לי, כל האנשים היו שם מגיל 20, 22, 23. מי זה? זה לא היה שם. למה הוא פה? אמרו לי, זה הוא עושה הכל. איך? מה, נתנו לו עבודת שירות וזהו. מה, הייתי מת. נכון? למה נתנו לו עבודת שירות וזהו? או נתנו לו מעצר הבית וזהו, חודש. תשמע, אני צריך להגיד לך משהו. לא כל היהודים אותו דבר, גם לא כל הערבים אותו דבר, נכון? גם יש לי חברים יהודים, אבל יש אנשים לא טובים. זה הם עושים כל הבלגנות, נכון?